משטרה, שלום ברקת. שלום, אנחנו ברמת אלישיב, ומה שקורה פה זה פשוט פחד אלוהים, למה לא מגיעה משטרה? מה קרה בבקשה? רמת אלישיב, לוד, התקשרתי כבר לפני בערך חצי שעה אפילו יותר, אמרנו שיש פה פורעים שמסתובבים מסביב לשכונה, נכנסים לשכונה, מנסים להיכנס לגינות פרטיות, יורים, שורפים פה פחים, מכוניות, מחכים שישרפו אנשים בבתים, אני לא מבינה. אני רואה שקיבלנו את הדיווח, אנחנו כרגע מטפלים בעוד. באמת שקיבלנו את הדיווח, הם שאלו אותי מי אני ומה הטלפון שלי, אבל אין פה אף אחד. ואני לא רוצה שבעלי הבא שיעצר, אז מה קורה? גברת, אנחנו מטפלים בעוד אירועים נוספים, יש כרגע הרבה אירועים שקורה באזור. גם אתמול טיפלו בעוד אירועים נוספים, בסוף אנשים נאלצו לצאת מהבית שלהם כדי להגן על עצמם. אז אני רוצה להבין, אתם מחכים שישרפו פה אנשים בבית? או שאתם מתכננים לעשות משהו, מי לי אישור, אז אנחנו נרד לעצור אותם, אני לא יודעת מה אגיד לך. לא, אתם לא תרדו לעצור אותם. אין בעיה, גברת, אני מסבירה לך. כרגע יש עוד הרבה אירועים באזור רמלה לוד, אנחנו מנסים לטפל בהכל במהירות הכי אפשרית שיש, בסדר? אנחנו, בבקשה, לשמור על הסדר, לא לרדת למטה ולא להתעמת איתם, בסדר? תקשיבי, אני הכי מבינה אותך בעולם, אוקיי? אבל אני מתה מפחד. מתה מפחד, ואני אומרת לך שעוד אנשים פה, זה לא ייגמר טוב. וזה פשוט בלתי אפשרי לחיות ככה. אנחנו נמצאים בתוך ענן של אשן כי מציטים אותנו מבפנים, אוקיי? אין בעיה, בסדר, אני מבינה. אז שמישהו יגיע, אני לא יודעת מה, שלך, שמישהו יגיע. אני מבקש זירוז, בסדר? מה זה זירוז? הם כבר צריכים להיות פה למטה מזמן. לא יכול להיות שאני מתקשרת לפני 40 דקות להגיד שמנסים לפרוץ לתוך גינות פרטיות של אנשים. גברת, הגעת לכך חרוז, אם את רוצה להתלונן על הטיפול המשטרתי, את יכולת להתלונן במחש. אוקיי? תודה רבה על הדיווח, שאחר טוב. משטרה, שלום ברקת. שלום, אנחנו ברמת אלישיב, ומה שקורה פה זה פשוט פחד אלוהים, למה לא מגיעה משטרה? מה קרה בבקשה? רמת אלישיב, לוד.